בוקר טוב וברוכים הבאים לסדרת ההמלצות של גיא גלסברג, סדרת הספרים שהוא הכי אוהב. זו הפינה האהובה עליי, בואו נתחיל. אז נתחיל מהספר מהצלם והאמן ושאני מושפע ממנו לאחרונה מאוד. קוראים לו רוברט אדמס, וזה הספר שלו. הספר קוראים What Can We Believe Where? Photographs of the American West. ספר מדהים. ספר שמציג תמונות של האמריקן ווסט, של מערב אמריקה, משנות ה-60, 50. ספר, תמונות שחור לבן, מדהים, מרתק, שווה מאוד. כל זה בספרייה של ויצו חיפה. ממש פה מעבר לכביש. הספר שאני ממש מושפע ממנו לאחרונה הוא של צלם יפני בשם אראקי נובויושי, והוא מדהים. זה בעצם יומן תמונות, יומן מסע שהוא עובר. אני לא אגלה לכם מה המסע, אבל אתם צריכים לבוא לראות את זה, זה מדהים. ובאמת תמונות מדהימות. אני הולך עם הספר הזה בימים האחרונים, בשבוע האחרון, לכל מקום שאני הולך רק כדי להסתכל בו ולחקור אותו, וזה מרתק. אז אלה ההמלצות שלי. תבואו לראות, הספרייה בויצו חיפה מדהימה, ואני הולך תמיד לאיבוד שם, אבל תמיד מוצא את הדרך חזרה, ושווה הכל.